Lobo. פנדל, פנדל, פנדל. אתה אומר פנדל, כן. יאני קרוב מאוד, מסמן להמשיך. הייתה שם התקלות. השאלה אם הייתה עבירה של דנינה לנדלובו. תראה, בהילוך החוזר. הנה הכדור של גולסה לאזולאי. ועכשיו אנדלובו! וזה מפתים! השוויון של מכבי חיפה! אנדלובו מבקיע בדקה 31. הכדור שלו הולך אל הקורה. ומשם פנימה. אנחנו בשוויון אחת. מכבי חיפה מול הפועל תל אביב, כאשר אנדלובו עם התשיעי שלו העונה, תראו איך הוא מסובב בקלות את רוצ'לה, ושם את זה בפנים. פה מבצע גדול בכלל של הפועל, כדור עומד מצוין, תנועה מצוין של שלומי אזולאי, מכין מצוין עם העקב פה להצטרפות של אנדלובו. אנדלובו מטה פה את רוצ'לה, נכנס יפה מאוד לרגל שמאל, החזקה שלו, סיומת טובה מאוד לקורה הפנימית ופנימה.